דבר שמצווה מן המובחר לקדש על יין ישן, או אפשר גם על מיץ ענבים. מי שאין לו מיץ ענבים או יין ישן, אבל יכול לעשות קידוש על חלות. זה אותו נוסח, רק במקום הבורא פרי הגופן, אז הוא מכניס שמה המויצי לחם מן האורץ. אבל הוא צריך לדאוג ליטול ידיים לפני הקידוש. מיד אחרי הקידוש הוא צריך לאכול הפת, כמו שהוא מקדש על היין. עכשיו, מי ש... כמה השיעור שצריך לשתות, צריך לשתות מלוא לוקמיו, ולכן צריך לזה בערך כמו רביס, ולכן צריך לשתות את זה מהר, שלא יהיה בהפסקות כדי שזה יצטרף, כי אם זה בהפסקות זה לא נקרא שיעור אחד, יש פה הפסקות, לכן צריך לשתות את זה ככה, נוהגים לשתות את זה בבת אחד כמה שיותר מהר. זה אם הוא קשה לו לשתות, הוא יכול לתת לאחד המסובין לשתות. העיקר יש הלכה שצריך לשתות את זה, ולכן אם קשה לו לשתות את המיץ או אין מישהו מהמסובים שיכולים לשתות את הקידוש, אז עדיף לקדש על הפת, כי ככה הוא יכול לאכול מיד אחרי הקידוש, חל על הקידוש את החלוי של כוח.